אנחנו נמצאים פה באביתר, ויש פה אלפי אנשים שבאו לפה, ישנים בחול, באדמה, לכבוד ארץ ישראל. זה הפסוק שאומר, אתה תקום תרחם ציון, כי עת לחננה כי בא מועד, כי רצו עבדיך את אבניה ואת עפרה יחוננו. כשאנשים ישנים באדמת ארץ ישראל, באבק, באבנים, מתוך אהבת ארץ ישראל, אז זה מעורר בשמיים. אתה תקום, תרחם ציון. הקדוש ברוך הוא מתעורר ברחמים על ארץ ישראל, כשהוא רואה את האהבה הגדולה של הבנים שלו לארץ. וזה כמובן תיקון גדול לחטא המרגלים שהיה בתקופה הזאת. אנחנו מדברים על חטא המרגלים, כידוע בתשעה באב הם חזרו והוציאו דיבת הארץ רעה. ואנחנו בדיוק בתקופה הזאת שבהם, ב-40 יום שבהם הם היו בארץ והסתכלו בעין הלא טובה, אנחנו נמצאים פה ומנסים לעורר את אהבת הארץ, ויהי רצון שנזכה באמת לראות את הרחמים הגדולים של הקדוש ברוך הוא מתגשמים בבניין המקום הזה ובבניין הארץ כולה, אמן ואמן.